שלום. פרשת השבוע תרומה. ויקחו לי תרומה. כולם שואלים, מה זה ויקחו לי? ויתנו לי תרומה. והלאה, מת כל איש אשר ידבנו ליבו. עם של עבדים יוצא ממצרים. נוב הוריש, הם תשרו ביום אחד. יצאו ממצרים עשירים, קיבלו ביזת הים. נהיו עשירים גדולים. הקדוש ברוך הוא מלמד את עם ישראל. אתם רוצים באמת לקבל, אתם רוצים שיהיה לכם באמת? תיתנו. שאתם נותנים, אתם לוקחים, אתם מקבלים. לא לתת בשביל לקבל. לתת עצם הנתינה זאת קבלה. לכן כתוב ויקחו לי תרומה, כמו שהמדרש רבה בויקרא אומר, יותר ממה שבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית. הוא נותן לך אפשרות לתת. כשאתה נותן, אתה מתמלא, אתה מקבל. הגמרא בבבא בתרא אומרת, דף ט', יותר, הנותן פרוטה לעני מתברך בשש ברכות, והמפייסו בדברים מתברך בי"א ברכות. כשאתה נותן, כשאתה מפייס מישהו, יש לך משמעות, אתה מתמלא, אתה מקבל. שאלו פעם את מנטיפיורי, יש אותו סיפור על אברבנאל, שמלך ספרד שאל אותו כמה כסף יש לו. שאלו את מנטיפיורי כמה כסף יש לך, והוא נקט בסכום מסוים. אמרו לו, משה, אנחנו יודעים שיש לך הרבה יותר, יש לך ארמונות, יש לך פרדסים. הוא אומר, הארמונות והפרדסים הם לא שלי, עכשיו הם אצלי, מחר אני לא יודע איפה הם יהיו, אבל הסכום שנקטתי, זה הסכום שנתתי כבר לצדקה, לעניים, לאלמנות, ליתומים, זה כסף שיש לי. כל היתר לא שווה כלום. התורה חוזרת עוד פעם, ויקחו לי תרומה את כל איש אשר ידבנו ליבו, כל נדיב לב. צריך לתת את התרומה, אבל שזה יעשה את הפעולה, זה צריך לבוא מהלב, מרצון פנימי, לתת ללא תמורה, לתת בשביל לתת, ואז אנחנו לוקחים, ואז אנחנו מקבלים. שאלו פעם קומוניסט, טוב, מה אתה מוכן לתת לאמא רוסיה? הוא אמר, הכל. אם היו לך מפעלים, היית נותן, הוא אומר, חצי מהמפעלים היית נותן לאמא רוסיה. וככה שואלים אותו, בסוף אומרים לו, פרה, אתה מוכן לתת לאמא רוסיה? הוא אומר לו, פרה לא. אמרו לו, מה, פרה אחת לא? מפעלים כן. הוא אומר, תראו, מפעלים, כל זה אין לי. אבל פרה זה כל מה שיש לי. לתת זה לתת מהלב. לתת זה לתת ממה שיש. לתת. לא צריכים להגיד, אם היה לי, תיתן ממה שיש לך. יש סיפור נפלא עם הבעל שם טוב הקדוש, הוא פוגש את השואב מים בגיל 75-80, שנעבך הולך עם המים והוא כולו שבור. מה שלומך מוישלה? הוא אומר, מה שלומי? בגיל 80 אני צריך להיסחב ככה עם המים. יש יתומים קטנים של הבת שלי בבית שאני מגדל אותם. והבעל שם טוב נותן לו חיבוק גדול. אחרי חודש, כשהבעל שם טוב פוגש אותו, הוא רואה אותו עם חיוך גדול. הוא אומר לו, מה שלומך מוישלה? הוא אומר לו, מה שלומי? אני בגיל 80 היה מאמין, אני משקה את כל העיר. אני מגדל ילדים קטנים. הוא נתן לו משמעות לחיים. הנתינה, שבן אדם מבין שהוא נותן, הוא מקבל. זה נתן לו משמעות לחיים, זה מילא אותו. שנזכה תמיד להיות מהנותנים. שבת שלום.